חשבנו אולי ללכת לצוללת 2000. נפלא. למה את רוצה לבוא? יש לימודים מחר. יואו, מסכנה, את לא סיימת להתכונן. תקשיבי, סאה. מה? יש לך בחינות. מה? וזה כבר זה עוד כמה את חודשים. חושבת שאני לא יודעת? אני לא התכוונתי את לזה, אני לא חושבת חושבת... תפתחי לא לי אמרתי. את הראש, בסדר? תפתחי לי את הראש אם את רוצה. ואם תבדקי טוב, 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 מה קורה שם? תגלי שתקעו לי שם סטיקר ענק שכתוב עליו, בחינות! זה ממש סיום. סט! אני פשוט לא רוצה שתחזרי הביתה ב2 בלילה, כשאת צריכה לקום ב8 בבוקר ולהתחיל לטחון את המוח שלך בבית ספר, כי את תהיי עייפה ואת לא תוציא בבחינות את מה שאת באמת יכולה ואת תתחרטי על זה. זה לא נכון. מה? אני בכלל לא בקטע הזה, אני בקושי יוצאת בכלל נקודה סוף! אוקיי! שיט! היא בסדר גמור. אוקיי, אני הולכת אליה. את יודעת לאן היא הולכת? לא. את קולטת שהיא מה? לא תעשה מה שביקשת ממנה. יכולה לשאול את אבא איך הצטיינתי, אם לי את לא מאמינה. היא טובה? אני יודעת. היא מדהימה, היא נשמעה קצת משונה, אבל היא ידעה את כל החומר. בסדר, אני הולכת אליה. את יודעת לאן היא הולכת? כן. הוא אמר לך לא. כן. הבנתי. אני לא יודעת מה לעשות. הבן זונה הזה. נשבעת הרבה. לך סט, אתה היית צריך לראות איך הוא הסתכל עליי. ואיך הוא המשיך לטחון לי את המוח, הוא מוזר. הוא נוראי, בא לי כמעט להגיד לו, קח את הג'וב שלך ודחוף אותו לתחת ולעזוב שם וללכת, אני לא יודעת לאן. את לא יכולה. אני יודעת. אני לא מטומטמת.